אנחנו תקופה ארוכה מאז הקורונה יצאה לדרך, ואנחנו רוצים לדבר איתך, דוקטור דניאל מישורי. אני לא יודע ממה להתחיל את הכישורים שלך. אתה דוקטור. דוקטור לפילוסופיה, אתה מרצה בחוג למדעי הסביבה, ואתה מרצה לאתיקה והתמחות בניתוח מחלוקות. אז בואו נדבר באמת על הנושא של הקורונה, ואתם פרסמתם, אתה ועוד חברים, קולגות, פרסמתם מאמר על חיסוני ילדים, אבל לא מנקודת מבט רפואית, אלא יותר מנקודת מבט אתית, ביואתיקה. כן ולא. קודם כל, אגיד עוד משהו להתמחות שלי. ב-15 שנים האחרונות התמחיתי בביואתיקה של בריאות הציבור, כאשר התברר לי כמרצה לאתיקה, שמלמד אתיקה סביבתית ואתיקה עסקית, שיש אזורי חפיפה בין האתיקות, ושם מגיעים למסקנות שונות באותה נקודה. כלומר, נקודת המבט הדיסציפלינרית היא קריטית. למשל, אתיקה עסקית שמתייחסת לסביבה, היא לרוב תלך לכיוון של כדאי לכם, אנשי העסקים, לתרום לסביבה, כי זה תורם למחירות וכדומה. ואז יש שאלות שאף פעם לא שואלים, למשל, על ההרשאה כיום החברתית לקיומם של מגה תאגידים שעוסקים בייצור המוני וזיהום סביבתי אדיר, בניגוד לעקרונות אקולוגיים שאפשר היה לטפח, כמו ביזור ומגוון. אז יש שאלות שלא שואלים אותן, והתברר לי שיש גם שאלות כאלה בביואתיקה. כאשר התחומים שבדקתי אותם היו קודם הפלרת מים, ואחר כך ההסדרה של הקנאביס הרפואי במסגרת רפורמת המדיקליזציה, ולאחר מכן קרינה במרחב הציבורי. לחיסונים הגעתי רק בסוף 2018, בגלל משהו שראיתי כהסתה בהודעה שיצאה מארגון הבריאות העולמי, שרואה הססנות חיסונים, כלומר כאשר אנחנו לא מתחסנים, כאיום על הגלובלית, וזה ראיתי כהתחלה של הכנת התודעה לאמצעים דרקוניים כלפי, נקרא להם, סרבני רפואה, או סרבני בריאות הציבור. ואתה מדבר ב-2018, שים לב, זאת אומרת זה הרבה לפני שהקורונה באה לחיים שלנו, ואתה אומר שזה בעצם היה סוג של הכשרת הלבבות לכיוון מסוים. ואז פרסמתי שני מאמרים, שאחד כותרת והשני תת הכותרת, The Rule of Experts, זה פורסם גם בתחילת הקורונה בעברית, שבהם הצבעתי על תחום בריאות הציבור כמייצג את התופעה של שלטון המומחים, וגם טענתי שהם פיתחו חוסר סובלנות קיצוני לביקורת, פסילה אוטומטית של היריבים שלהם, של אלה שחולקים על דעתם, ועוינות ממש לזכויות אדם. ופה אפילו הגעתי למדריכי מוכנות לפנדמיה, שנעשו במסגרת ארגון הבריאות העולמי ופורומים דומים, שבהם מומחים שלכולם היה מה שכיניתי אז ניגוד עניינים פרופסיונלי. כלומר, יש קונצנזוס, ואם אתה אומר את הקונצנזוס, אתה ממשיך להיות מוזמן לוועדות, שזה הרבה כסף, אתה תקבל תפקידים מכובדים, תקבל תעסוקה. אם לעומת זאת אתה מערער על הקונצנזוס, נגמר. ואותם מדריכי מוכנות לפנדמיה, כללו החל מ-2015, ויכול להיות שגם קצת קודם, המלצות מה עושים במקרה של פנדמיה, וההמלצות האלה כללו השעיה של זכויות הפרט וחיסונים חובה. וזה הדהים אותי, מכיוון שאנחנו מספרים לעצמנו שאנחנו חיים במדינות דמוקרטיות, שבה האזרח הוא הריבון, והשלטון נמצא במשא ומתן עם האזרחים. כרגע מה שפתאום גיליתי שמופיע דפוס אחר, והוא שארגונים גלובליסטיים והסכמים
גלובליסטיים, זה יכול להיות גם הסכמי סחר חופשי, זה לא רלוונטי, קובעים קביעות שחלק מהקביעות הם שהרשויות הפרלמנטריות במדינות השונות לא יכולות להתנגד להם מרגע שההסכמים נחתמו. ההסכמים האלה לא תמיד אפילו מקבלים מראש אישור הפרלמנטים אלא רק בדיעבד, ובוודאי ובוודאי כאשר אנחנו מדברים על תחום בריאות הציבור, אף אחד לא עדכן את הפרלמנט הישראלי שמתגבשות המלצות שהמשמעות שלהם היא השעיה של זכויות הפרט וחיסונים חובה. עכשיו, כשהתחילה הפנדמיה, אמרו, תגידו, מה אתם רוצים? לנו בעצמנו יש בספר החוקים את בריאות העם. פקודת בריאות העם, תודה, שכוללת סעיף שמתיר חיסוני חובה, ואפילו היה תקדים בשנות ה-50 שהתפרסם כצו על ידי משרד הבריאות ולא נאכף. בנוגע, לא זוכר כבר מה זה היה, צהבת או משהו כזה. זה אחד מההפניות במאמרים שלי. ועדכנו את הכנס הזה אחרי כמה שנים. עכשיו, כן, כי זה היה בלירות ישנות. עכשיו, פקודת בריאות העם היא צו של המושל הבריטי. כלומר, יחד עם פקודות נוספות במערכת החוקים שלנו, כמו פקודת הסמים המסוכנים, שמצדיקה את רדיפת צרכני וצרכניות הקנאביס, שזה אומר גם רדיפה של אנשים כמוני. 15,000 מעצרים בשנה, ועל פי פקודה של המושל הבריטי, שלא שינו למרות שכבר יש, כולם מכירים בסגולות הרפואיות של הקנאביס, וכולם מכירים, וועדת מרר, או מיררי, על שם עמית מררי שעמדה בראשה, ב-2019 הגישה המלצות לממשלה, שכוללות לגליזציה מלאה והסדרת שוק הקנאביס, וממילא ביטול ההפללה. כלומר, אנחנו מדברים... דוקטור דניאל מישורי, אנחנו צריכים להדגיש, כי כשאתה אומר המושל הבריטי, למי שלא הבין, הכוונה לתקופת המנדט, זאת אומרת, הרבה לפני שהוקמה המדינה, מדינת ישראל שמרה בספר החוקים של הפקודות מנדטוריות, היו ויכוחים על זה, ולא היה ברור לאנשים, לא היה ברור לכולם, לכל חברי הכנסת, האם באמת לשמור את תקנות שעת חירום, את פקודת בריאות העם, אמרו מה, אנחנו נשמור את הפקודות של אלה שעשו לנו צרות, אז בסופו של דבר זה נשמר, וזה נשמר, וזה נשמר, ובעצם זה עד היום. בדיוק, ולמרות המלצה, לדעתי פה אחד של ועדה ממשלתית, שהיא יותר קיצונית מהמצע של עלי ירוק, שזו מפלגת הלגליזציה בישראל, להפסיק את הדברים האלה, וכשלוש שנים המערכת שלנו לא מצליחה להפסיק, ואני אגיד על זה עוד משהו בהמשך, אבל אם אתה יודע, ביוני האחרון הוא ערך מצב החירום משיקולי פנדמיה עד סוף יוני 23. למרות שדומני שמעטים האנשים, גם נקרא לזה הקורוניסטים האדוקים, שסבורים שיש היום הצדקה למצב חירום משיקולי פנדמיה. זה עבר ברוב של 20 ומשהו, 27 אנשים מהקואליציה, ושלושה מתנגדים. כלומר האופוזיציה... שזה אפילו לא מתקרב לחצי, זאת אומרת אם אנחנו מדברים מבחינה אתית, מבחינת חברי הכנסת זה חוסר אתיקה מושלם, זאת אומרת לא מוסרי, לא אתי, חוקי, אבל לא מוסרי ולא אתי, שאפילו לא רואים חשיבות, גם חוק הסמכויות, תחשוב איך הוא נחקק, גם כן בצורה עלובה, ואף אחד לא מתבייש. הוא ניתוח מדעי וביואטי. העובדה שבאתי מפילוסופיה או שהמשרה שלי מרצה לאתיקה היא לא משנה, מכיוון שההתמחות שלי זה ניתוח מחלוקות. וספציפית, בזמנו זה היה הרחקת עדות, תקופת ההשכלה, אבל בשני העשורים האחרונים זה מחלוקות בתחום הסביבה ובריאות הציבור. ושם גיליתי שלפעמים אתה טיפה לחופר, ואתה מגלה תת מדע. זאת אומרת, ואני אגיד לך מי העיר אותי לעניין הזה ממש. דודי אמסלם.
מהליכוד. הוא נפגש איתנו ב-15/3/2016 לפגישה מכינה לקראת ישיבה של ועדת הפנים ואיכות הסביבה של הכנסת שהתקיימה בתאריך הסימטרי ה-16/3/16. ושם הוא אמר בישיבה, כן, הוא נתן לנו רשות דיבור, אבל היה ברור שהמשחק מכור, פרסמתי על זה גם מאמר. ובשלב מסוים הוא אמר, נפגשתי איתם ואני יודע מה הם חושבים וזה, אבל לדעתי בכלל הדיון לא היה צריך להתקיים כאן, בוועדת הכנסת. מכיוון שזה הכל נתונים, ובהם מבינים רק המומחים. עכשיו, בתחומים אחרים, הוא אמר, חברי הכנסת יכולים להפעיל לפחות היגיון בסיסי. בנקודה הזאת לא. ואז החלטתי לפענח את המדע הזה על פי ההיגיון הבסיסי, וגיליתי שזה מדע פסוידו-סיינס. מדע לכאורה, והיה ידוע, הכשלים שלו כבר לפני 70 שנה, בשנות ה-50. רק תחשוב על העובדה שהם אומרים שלמען בריאות השן של ילדים, כדאי להחליף את ההרכב המולקולרי של השיניים מהידרוקסיאפטית, שזה החומר המקורי, האמייל המקורי של השן, לפלואורפטית שאמור להיות יותר חזק ולכן יותר עמיד לעששת, למרות שכולם יודעים שהעששת מקורה בתזונה לא נכונה, בעיקר סוכרים ופחמימות ריקות, ומהצד השני ידוע שהפלואורידים עצמם גם בכמויות מאוד קטנות כבר מתחילים ליצור מחלה היחידה במדע שנקראת על שם הגורם שלה, פלואורוזיס, שהיא פוגעת בכל מערכת השלד, העצמות, הבלוטות שלנו, זה נוירוטוקסין. והעובדה ומה שגיליתי כבר בתחילת העשור הראשון של המאה, גיליתי שהמדע בנוי כמו מערכת פיאודלית. ותחום הפלרת המים שעד ל-1950 היה בסמכות שמה שהיום נכנה הסביבה, זה היה החומר הראשון יחד עם עופרת שעבר הסדרה שהיום נקרא לה סביבתית, עוד בסוף המאה ה-19 ותחילת המאה ה-20, תלוי איפה אנחנו מדברים. בבלגיה ובדנמרק זה היה קצת יותר מוקדם, ובארצות הברית קצת אחר כך. ועד היום, אם לא שמים את זה במים, זה עובר לנאות חובב לטיהור, מכיוון שאין שום דבר אחר שאפשר לעשות עם החומר הזה. עם חומצה פלואורוסיליצית. זה תוצר לוואי בארץ של תעשיית הפוספטים, ובארצות הברית במקור של תעשיית האלומיניום, כאשר תעשיית האלומיניום הייתה גם קשורה לתעשיית האנרגיה האטומית. לא ניכנס לזה הלאה. ואז בשלב מסוים, רופאי השיניים, בגלל התיאוריה על בריאות השן בקרב ילדים, קיבלו את הסמכות על פלואורידים, ויותר אף אחד לא יכול להתעסק. בזה למשל, מומחה מספר אחד בארץ במים, הוא פרופסור דרור אבישר, מהחוג לגיאוגרפיה, והוא מתנגד. מספר אחד בזיהומי מים בארץ. אבל מי סופר אותו? כי מי שמחליט זה אנשי בריאות השן, והם מקבלים גיבוי מאנשי בריאות הציבור, וכל מי שאומר אחרת, הם אומרים, מי אתה בכלל? אתה לא מבין במדע. עכשיו, מי אתה בכלל זה מדע של גן ילדים. זה הטיעון הכי נמוך שיש, כבר מהתקופה היוונית, זה אחד הכשלים הלוגיים שאפיינו אותם לראשונה. טיעון מתוך סמכות. ופה אנחנו מגיעים לסיפור של הקונצנזוס בעניין חיסון הילדים. מכיוון שאנחנו בדקנו, ואנחנו זה כולל את דנה אבי יצחק, שהיא מסטרנטית שלי, אגב נכדתו של עורך הדין הידוע דנה אבי יצחק, שהיא כיום מספר אחד בארץ, עומדת לסיים את המאסטר שלה אצלי, במסכות, כולל היבטים סביבתיים, זה כבר הפך להיות המזהם מספר 2 באוקיינוסים, מתחילת הקורונה, כשזה התחיל מאפס, ומספר 1 זה עדיין מכלי משקה. אז, ובריאותית, יש שם זיהומים של מיקרופלסטיקים וחומרים רעילים, שבהקשרים אחרים, אתה לא מתקרב אליהם, בטח לדרכי הנשימה.
וביקורת ביואתית, שתכף אגיד על זה משהו, אם נשכח תשאל אותי. עכשיו, אז היא השותפה השנייה, והשותפה השלישית היא בלהק קרייסברג, שמסיימת עכשיו תואר שני בביואתיקה בבר אילן, והיא אחות מוסמכת בתפקיד בכיר בהדסה. דוקטור דניאל מישורי, במחקר בעצם עשיתם גם ביואתיקה, אז באמת בוא תסביר למה הגעתם. תראה, עשינו מחקר כפול, מדעי וביואתי. המדעי, בדקנו מה היה ידוע במועד הדיונים ב-FDA ובצט"ם שלנו על החיסון בנוגע למבוגרים ובנוגע לילדים בגיל 11 עד 16, מכיוון שבזמן שעשינו את המחקר היו דיונים על גילאי 5 עד 11 ושם התמקדנו. עכשיו, גם התמקדנו, כל החלק הראשון מתמקד בהקשר, והיו כמה סוגיות עיקריות. קודם כל, אולי אתה זוכר, הייתה כתבה גדולה בידיעות, רגע אני אקרא את הכותרת שלה, זה פשוט מרתק. מאחורי הקלעים של המבצע לסיכול חיסוני הילדים בישראל. זה התפרסם ב-20/11/21, קצת לפני ההחלטה של הצט"ם. ושם הפוקוס היה בעיקר על החבר'ה של מחץ קורונה, לשעבר חברי היגיון בריא, וגילוי נאות, אני חבר במליאה המורחבת של מחץ קורונה, גם אני חבר במועצה, ואני מוכרח להגיד שיש שם אנשים באמת שהם מדענים מהשורה הראשונה, וקשה לומר שהם לא יודעים על מה הם מדברים, קשה מאוד. בדיוק. וגם לאורך מתחילת הקורונה עקבתי בקפדנות אחרי הפרסומים שלהם, כי הם כותבים משהו, ואז הם מפנים למאמר, וכך יש לי את העיניים המומחיות שסוקרות כבר את התחום, ומאפשרות לי להיכנס ולקרוא את הדברים האלה בצורה שלי. עכשיו, אז זה היה הרקע, והנושא הזה תואר כשיח ההקצנה. זאת אומרת, עצם הביקורת על הרעיון לחסן ילדים, והם גם פרסמו נייר עמדה באותו זמן, ויואב יחזקאלי כבר פרסם באפריל 21 את כל הסיבות הטובות לדעתי, מדוע אסור לחסן ילדים, ולפני שהיו ידועים כבר עובדות נוספות שאנחנו פורסים בהרחבה במאמר, ותשאל אותי משהו על זה בהמשך, וזה מוצג כשיח הקצנה, תוך פסילת אנשי מחץ קורונה בפרט, וכולל האנשים שהגיבו להם בקבוצות ברשתות החברתיות, שגם מה שנקרא פוסטים שתוארו בתחקיר כשיח קונספירטיבי, וכולל הפניות לגרמניה של שנות ה-30. תרשה לי להגיד כבר פה שבחלק הביואתי, אחת המסקנות שלנו, שמדובר בהפרת כל כללי הביואתיקה, כולל קוד נירנברג. ואני מדבר לא רק על חיסון הילדים, אלא גם התו הירוק בכלל. ולכן במסגרת אני ברשותך, ואני רוצה לשאול אותך מה עמדתך, מדובר בניסוי, זאת אומרת החיסונים בעצם הם ניסוי, אין שום הוכחה שהם טובים, ובעצם ניסוי שנמשך להרבה זמן, אין פה הסכמה מדעת, אין פה וידוא האם אנשים הבינו, אין פה התייחסות לתופעות הלוואי שקיימות. אנחנו ראינו את הפרסום של דוקטור יפה שירז, שהיא מביאה את ההקלטות של אנשי משרד, אלה שעבדו עבור משרד הבריאות שמדברים על תופעות הלוואי, הס מלהזכיר, זה לא מבין את זה. בדיוק. ואגב, ארשה להגיד פה, למרות שעוד לא אמרתי את זה אפילו לסטודנטים שלי, באמת, לא אמרתי את זה אף פעם. אתה רואה ברשתות חברתיות ביטויים שאף פעם לא השתמשתי בהם, כמו זריקות רעל. ואז התחלתי קצת לחשוב על זה, שוב, על פי הנתונים. תראה, קח למשל את הנתונים של הניסוי עצמו.
20,000 קבוצת הניסוי, 20,000 קבוצת הביקורת. בקבוצת הניסוי לכאורה היו 10 אנשים עם קורונה, בקבוצת הביקורת היו לכאורה 180 חיוביים, כן, עם סימפטומים לקורונה, אבל עכשיו היו הרבה תופעות לוואי. גם בקבוצת הביקורת היו משהו כמו קרוב לשליש תופעות לוואי, שזה אפקט נוסבו, ושאתה חושב שמשהו עלול לפגוע בך או יפגע בך. ויש סדרה של מחקרים, זה לא רק הניסוי של פייזר, זה כל הניסויים שנעשו באותה תקופה, יצא מאמר על זה, הוא בודק את אפקט הנוסבו. אלא מה? תופעות הלוואי הבינוניות והקשות לא היו בקבוצת הביקורת, רק בקבוצת הניסוי. עכשיו היו כמה אלפי כאלה. מכיוון שהיו 60-70% שהתלוננו על איזשהו מחוש, לעומת קרוב בערך 30% בקבוצת הביקורת, אבל היו אלפים שדיווחו על תופעות לוואי בינוניות וקשות, ואני גם לא מדבר על הדברים, על סימני שאלה בדיווחים על הניסוי, כמו המון אנשים שנגרעו מהדיווחים בקבוצת הניסוי, אבל לא בקבוצת הביקורת. והמון אנשים שלא לקחו את הזריקה הראשונה בקבוצת הניסוי ולא בקבוצת הביקורת. שזה אומר משהו. ואז, אם אתה מדבר על השאלה, האם זריקות mRNA טובות לבריאות? זאת אומרת, השאלה, האם אתה בריא יותר אחריהם? אז התשובה היא כמובן שלא. לא משנה על התופעות הקשות, שזה כולל נגיד את הבן של בת דודתי בן ה-22, שחטף דלקת בשריר הלב, והבן של השכנים, שמאפילפסיה קלה נשלטת, עבר לסדרות של התקפים, שהרגו לו 2 ואני לא יודע מה קורה עכשיו. ויש לי מלא דוגמאות נוספות שלא אחזור עליהן. אין צורך. כולל במערכת ויירס האמריקאית, כבר כ-30,000 דיווחים על מוות בסמוך לחיסון, כשמתחילת ויירס, בתחילת שנות ה-90 ועד היום, התקבלו על כל שאר החיסונים האחרים, משהו כמו 20,000 דיווחים. כן, זאת אומרת, זה יותר מכל החיסונים. ואם ניכנס להגדרה שלך, כי אתה לוקח את זה בדיסציפלינה פילוסופית, אתית, ואתה אומר שזה שיח ההקצנה, שבעצם מהרגע שאתה מתחיל לדבר בסיפור הזה, או בצורה הזאת, אתה לא מתאים לקונצנזוס, כי הקונצנזוס אמר שתופעות הלוואי הן לא משמעותיות. בדיוק, עכשיו הקונצנזוס הוא לא מתייחס למספרים, מכיוון שהמספרים שם, עכשיו חוזר לביטוי, זריקות רעל, מכיוון שאם היו אומרים לך, תשמע מיקי, בשביל הבריאות שלך שווה לך מדי פעם לקחת זריקה כזאת, זה, תאמין לי, אתה תרגיש יותר טוב. אבל זה לא מה שאומרים לך. אומרים לך, לא משנה תופעות הלוואי, הן בטלות ב-60, מכיוון שהקורונה זה יותר גרוע. שזה אומר שהזריקות האלה הן טובות בהיבט אחד בלבד. אני מדבר על פי התיאוריה. הן טובות כטיפול מונע. ואז, רבק, נו, אני מעדיף בריאות שלמה במקום למנוע עם הטיפול הזה רק יום אחד על הבריאות שלי. אגב, לא הזרקתי ולא חליתי. האמת שלא חליתי מ-2009, ומכיר עוד אנשים כאלה, בלי שימוש בשירותי הרפואה מאז. לא יודע אם ציינתי, אבל מורה לקונג פו וטאי צ'י ויוגה ועוסק הרבה בבריאות טבעית, מלבד עבודתי באוניברסיטה. עכשיו הסיפור של מה זה מדע. בעיקרון המדע הוא אחד, מכיוון שהמדע מתייחס לאמת. ולכן כל אחד, לכל היותר, אתה יכול לגבש תפיסה פלורליסטית של המדע, שאומר שאנחנו יכולים לראות דברים מנקודות המבט שלנו, כי מנקודות המבט שלנו, נגיד בלימודי הסביבה, יש שאלות אחרות, כולל דיונים בטבע ובטבעי שרופאים לא מתעניינים בהם, מכיוון שרפואות מבחינתם זה פרמקולוגיה, ופרמקולוגיה זה תעשייה, וזה אחת הסיבות לדעות הקדומות גם כלפי הקנאביס. עכשיו אנחנו מגיעים לעניין, שבו המדע הדיסציפלינרי עובד לפי ההיגיון של שלטון המומחים, שאם אתה לא מהתחום, אתה לא קיים. עכשיו,
החלטתי שאתפוס דריסת רגל בתחום, וכבר לפני הרבה שנים התחלתי לפרסם מאמרים בתחום הביואתיקה בכלל, ובריאות הציבור בפרט, ושם אני המומחה. כאשר ביואתיקה במקור זה מושג מ-1970, יש לו היסטוריה עוד גרמנית קצת יותר עתיקה, אבל בהקשר האמריקאי, ב-1970, כאשר חוקר סרטן, כן, מיינסטרימי, בשם ון רנסליר פוטר, הגה מדע שנועד לאפשר הישרדות שלנו משיקולי אקולוגיה, ומדע שמשוקע בתובנות מתחום מדעי הרוח והחברה, ומבוסס על אתיקה. והמדע שלהם הוא מדע שמבחינתם האתיקה זה אתיקה מקצועית. אתיקה מקצועית זה מה שהמומחים מתכנסים ומחליטים בעצמם. עכשיו התהליך הוא נורא פשוט, ופרסמתי במאמרים שהיו בעצם ביקורת על אסא כשר, אבל אסא כשר הוא אחד הפילוסופים שהכי מעריך בארץ, דווקא מכיוון שהוא מוקצה בכל מיני חוגים, כי אם יש משהו למישהו להגיד ותוקפים אותו, בוא תשמע מה יש לו להגיד. והוא גם הציע קוד אתי לאוניברסיטאות שאסר על אפליה מטעמי דעה פוליטית, והיום מפלים אותי בגלל הקשר בריאות הציבור מטעמי השקפה ודעה פוליטית באוניברסיטת תל אביב. אם תשאל אותי על משהו על זה הנה. בקיצור, יש לו תיאוריה על מה זה אתיקה מקצועית, והוא נתן את הביואתיקה בתור דוגמה, ויש לו גם מאמר חשוב, ערכי הביואתיקה הישראלית, שמבוססים על הסכמה מדעת, וקודם כל אל תזיק, ועוד כל מיני ערכים ישראליים במיוחד שהוא הדגיש. ולדעתי חשוב שהוא בעצם הפרופסור היחיד לפילוסופיה, שעמד באמת ואמר את הדברים האלה לא יודע אגב אם במאמרים אקדמיים ובמאמרי דעה שהתפרסמו בגלובס ובאינטרנט. חשוב גם לציין את העניין של הסכמה מדעת, זה לא מספיק, כי הסכמה מדעת זאת אומרת, אמרתי לך משהו ואתה אמרת כן, אבל יכול להיות שאני דובר אמהרית, יכול להיות שאני דובר רוסית, יכול להיות שתרבותית גידלו אותי אחרת, אולי אני טבעוני, אולי אני אוכל בשר, כל דבר הוא שונה, זאת אומרת, זה לא כלל אחד על כולם, וצריך באמת להיות מאוד זהירים כשאומרים את המונח הזה, הסכמה מדעת. בדיוק. עכשיו, אז הביקורת שלי על המודל של כשר, הייתה שהאתיקה המקצועית מכניסים את המומחים, והאתיקה המקצועית היא לכאורה רחבה מן המוסר, כי היא כוללת את החלק המקצועי שהוא לא קשור, לא תלוי במוסר, אלא בחלק של המדע. ואז הם עושים כבתוך שלהם בחלק הלכאורה מקצועי, גם כשהם עושים עבודה מקצועית גרועה, או באמת ברמה של תת רמה, ואז הם אומרים זו האמת, ומהאמת הם גוזרים את הטוב, ואת הטוב שלהם הם כופים על הציבור. עכשיו אנחנו מדברים על ביקורת ביואתית ומדעית, אז שוב בואו נדבר על ההקשר. בתקופה הזאת נובמבר 21, שהצט"ם מדבר אם לתת לילדים צעירים את החיסון שאני כבר יודע שהוא פגע בבין ה-22 של בדודה שלי, ואגב, זה כאילו הוא היה צריך להיות חצי שנה בלי תזוזה, פחות או יותר, התאושש, נסע ללמוד, בן אדם מוכשר להדהים, ושוב היה איזה פיפס כזה שהיה צריך להשבית אותו לשבועות ארוכים, ובדודה שלי שוב כמעט פחדה, בוא נגיד ככה, עברה תקופה קשה. אנשים בכפייה בטח שלא צריכים לעבור דברים כאלה. עכשיו, בנובמבר 21 זה מה שבוויינט כינו בעלת האומיקרון. לא רק בוויינט, אבל הורדתי את האימג' שלהם במילים האלה. ועכשיו, בעלה, תשמע, קודם כל בתור מומחה לאומנויות לחימה, אני יכול להגיד לך, קודם כל תרגע. אם מישהו מגיע לתקוף אותך, הדבר האחרון שאתה צריך זה להיכנס לפאניקה. פה מדריך הטרמפיסט לגלקסיה מסייע לנו, בלי פאניקה. עכשיו, פה השאלה, מה זה הפאניקה הזאת? קודם כל זה פאניקה שהם הכניסו את הציבור. וגם את עצמם, הם גם נכנסו לפאניקה. זה בדיוק,
זה בדיוק מה שרציתי להדגיש. למרות שכבר היה ידוע בראשית בעלת האומיקרון, שהרשויות הבריאות בדרום אפריקה, ששם זה הופיע, הודיעו לכולם שהוא יחסית לא מזיק, אסימפטומטי, לא מבדיל בין מחוסנים ללא מחוסנים. ועל זה אתה מתעלם מהמציאות. אגב, אחר כך רשויות הבריאות בדרום אפריקה טענו שזה דעה קדומה נגד המדע מאפריקה, כלומר שאתה יודע שאם אתה מפרסם כתב עת בארצות הברית זה שווה יותר מאשר כתב עת בפיליפינים, ששם יצא לי לא מעט לפרסם. שווה לפי הקריטריונים שלהם שהם חסרי משמעות. זה ההיררכיה של הכוח, זה לא מעניין. שאלה מה המאמר אומר. אז הנקודה הראשונה הייתה שעצם הבעלה הייתה על סמך הנתונים הראשוניים לא מוצדקת, וזה אומר שהם נכנסו להרגל של להפחיד את הציבור. אנחנו כבר שנה וחצי אחרי, יותר משנה וחצי, שנה ו8 חודשים אחרי תחילת הקורונה, והם עדיין מפחידים את הציבור. עכשיו, השאלה, אתה אמרת, הם מפחידים גם את עצמם, אתה יודע מה? אני אפילו לא בטוח. אם הם מפחידים גם את עצמם, זה אומר שהם לא כשירים. לא כשירים לקבל החלטות. עכשיו, הם לא כשירים לקבל החלטות על פי הנתונים שהיו באותו זמן, והנתונים שהתבררו בדיעבד, והם עדיין מסרבים להודות שהם טעו. עכשיו אנחנו מדברים על הפיאודליזציה של המדע. הם מפחידים את הציבור בשם בריאות הציבור. אבל אם אתה הולך לחוג לפסיכולוגיה, אתה לומד דברים פה חשיבה חיובית, שאומרים לך שאם תרגיע את הציבור הוא יהיה יותר בריא. ואפקט הנושא בו הזכרתי, אם אתה אומר לבן אדם שמגיעה מחלה שיכולה לגרום לך לנזק קשה, הוא עלול לפתח מחלה שתגרום לו נזק קשה, אפקט הנושא בו. אז עצם ההפחדה היא כבר הפרה של כללי, לא רק הפרה של המדע הבסיסי, בתחומים אחרים שמשיקים לבריאות הציבור, וזה ההתמחות שלי, אלא זה הפרה של כללי הביואתיקה, שאומרים הסכמה מדעת. הרי כשל בן אדם בפאניקה אין לו שיקול דעת. כן? דבר ראשון, אתה נכנס לפאניקה, נגיד, רגע, תעצור רגע, תשתה משהו, תרגע, אחר כך נחשוב על זה. אז אנחנו מדברים על מערכת קבלת החלטות, מתחילת הפנדמיה, השפנדמיה, אפשר לדבר על זה גם ביידיש. אגב, תרשה לי לדבר על זה ביידיש, מכיוון בפברואר 2020 כבר אמרו לי מה עומד לקרות. לא במרץ שהטילו את הסגר הראשון, בפברואר. אנשים שהיו ידועים להם מקורות גלויים שהעבירו אליי. וגם היכולת, אתה יודע, של אנשים אינטליגנטים להוציא דבר מתוך דבר. הסקת מסקנות. ואנחנו רואים את זה גם במדיניות הכללית של הפנדמיה, וגם במדיניות של ספציפית החיסונים וספציפית בעלת האומיקרון. אתה רואה את אותם כשלים שהופיעו בהתחלה, מופיעים שוב ושוב. ולכן באוגוסט 2020 כבר פרסמתי מאמר, גם מאמר משותף, גם אם תרשה לי אז גם נערה את המאמרים האלה, גם את המאמר שפורסם על החיסונים וגם נשאיר כמה דקות בסוף, חתומים איתי דוקטור רותם ויצמן שהוא מומחה לביואתיקה, ועורך דין חץ דוד עוזר שהוא יושב ראש עלי ירוק. וצפינו במאמר, זה מאמר גדול של 50 ומשהו עמודים, המאמר אגב על חיסוני הילדים זה 66 עמודים, עם מעל 150 מקורות מדעיים, רובם מדעיים ולא ביואטיים, מכיוון שהמקורות הביואטיים שציטטתי הם היו הטקסטים המוסמכים בלבד. הם היו קוד נירנברג, הם היו כללי הלסינקי, יש עוד אמנה של איגוד הרופאים הבינלאומי, והמסמך העדכני ביותר, ההצהרה הבינלאומית לביואתיקה וזכויות האדם, מהכותרת אתה שומע שזה מעדד את ההצהרה הבינלאומית לזכויות האדם, שפורסמה ב-2005 ואושררה על ידי איזה 180 מדינות, והיא מבוססת
על הסכמה מדעת וקודם כל אל תזיק, והסכמה מדעת גם ספציפית, במקרה שניתנת הסכמה מדעת על ידי נציג ציבור, זה לא פוסל הסכמה מדעת אינדיבידואלית, ובמקרה שאינדיבידואל הסכים ואחר כך התחרט, תוקף ההסכמה שלו פוקע, וכל הדברים האלה שלא מקבלים היום, ואז אתה מקבל חיסול למעשה של הביואתיקה הליברלית, שזה הבסיס למשטר המוסרי של העולם המערבי מאז מלחמת העולם השנייה, העולם המערבי ואגב העולם בכלל. ולכן מה שקרה כרגע, מה שקרה בשנתיים וחצי האחרונות, זה הפיכה במונחים ערכיים. עכשיו, אז יש לנו את בעלת האומיקרון, יש לנו את שיח ההקצנה, וזה הרקע. מכיוון ששיח ההקצנה זה לקחת יריבים אינטלקטואליים, ולהציג אותם כקונספירטיביים ולא מבינים במדע. ובעלת האומיקרון זה שיקולים שהם שגויים מבחינה מדעית, ושגויים מבחינה מדעית. הם גם שגויים מבחינה אפידמיולוגית, וגם מבחינת כל מה שאתה יודע על פסיכולוגיה חיובית. ואז ניתחנו את הסיפור של מה ב-FDA ובצט"ם ידעו במועד קבלת ההחלטה. עכשיו, למה הפוקוס הוא שם? מכיוון שבמקור עשיתי איזושהי טיוטה כמעט שנה קודם, באפריל או מאי 21, היה כנס של חיסונים בחירה מושכלת לעצור את חיסוני הילדים. והיה לי שם הרצאה על ביואתיקה במערכת החינוך. ונתתי שם כמה דברים בסיסיים, שזה אומר מה זה ביואתיקה. אתה צריך להסביר, קודם כל, אתה צריך לדון בצורך, ביעילות, בכל מיני דברים כאלה. זה הנתונים המדעיים. אחר כך אתה מכניס את השיקולים הביואתיים. עכשיו, הפורומים של המומחים, מה שהם עשו, הם קיבלו החלטות בקונצנזוס, כאשר ב-FDA היו מתוך 18, 17 בעד ואחד נמנע, ובצט"ם אצלנו 73 מתוך 75, ואחר כך על חיסוני תינוקות זה הפך להיות קונצנזוס מוחלט, פה אחד. ואז אתה בודק את הנתונים, ואתה מגלה למשל מסמך מאוד ידוע, שהוגש ל-FDA באפריל 21, שכולל נתונים של פייזר מתחילת החיסונים, שזה אמצע דצמבר, עד סוף פברואר. והמסמך הזה, שאתה בטח מכיר אותו, כולל אז 1251 תופעות לוואי שונות, שזה טקסטבוק ברפואה. אני חושב שיש מעט מאוד רופאים שמכירים 1251 מחלות, ושכולם דברים איומים ונוראים. וכיום בינתיים הצטברו 3,000, כן? זה היה אחרי חודשיים וחצי, תופעות לוואי שונות. ו-1200 או 1250 תופעות לוואי של מוות בסמוך לחיסון, שזה לא בטוח שאנשים מתו בגלל החיסון, אבל זה אינדיקציה למשהו. עכשיו, המסמך הזה הוא לא יאמן מהמון בחינות. הבחינה החמורה ביותר מבחינתי כאזרח ישראלי, ופה אני מרגיש שהנציגים שלנו מעלו באמון הציבור ברמה שמצדיקה משפט. אמרתי את זה? הסיבה היא כזאת, הדוח הזה כולל דיווחים בעיקר מארצות הברית, אחר כך מבריטניה, אחר כך משבע מדינות אירופאיות נוספות, ועוד סדרה של 100 דיווחים מכל העולם. הם 100 דיווחים מכיוון שהיו 100 חיסונים בכל העולם. ולמי לא נשאר מקום בדיווח של פייזר? ישראל. לנו, לציונים. ישראל. זאת אומרת שאנחנו מדברים על כך, עכשיו אנחנו יודעים שהיה הסכם. ההסכם אומנם מושחר, שזה כבר סיבה טובה, שלא להסכים
לקבל את התכשיר הניסיוני מסיבה פשוטה, בדיוק כמו שאף אחד לא יחתום על משכנתה או על ערבות עם סעיפים מושחרים. איך אתה חותם על דבר כזה? מה גם שידוע שפייזר קיבלו פטור מוחלט מאחריות במקרה של נזקים, והמשמעות היא שאתה מדבר, כל הרווחים הולכים אליהם, והאחריות, מי ישלם? מי יפצה? זה היה מראש ואף אחד לא ערער על זה, ואתה יודע, בדיוק. אחת הבעיות שאני שואל, איפה היו כל הפילוסופים בארץ, בעולם, איפה? איפה הם? הם יודעים במה מדובר, הם מכירים אתיקה, הם מכירים מוסר, הם מלמדים את זה סטודנטים וסטודנטיות, איפה הם היו? תשמע, קודם כל, רק נגמור את הנושא הקודם, לפי ההסכם המושחר הם היו חייבים להעביר נתונים על החיסון, שזה כולל תופעות לוואי. זאת אומרת שבמועד העברת המסמכים של פייזר, הם לא העבירו את תופעות הלוואי, או שפייזר לא כללה אותם בדוח, ומשרד הבריאות הישראלי לא אמר כלום. עכשיו, הדוח של פייזר הגיע בשלב מסוים, שאפשר להעריך שהוא מוקדם, לידיעת גורמי משרד הבריאות בישראל, והם התעלמו ממנו. לא ניכנס לכל הידיעות האחרות. עובדה הזאת בלבד כבר מספיקה. עכשיו שאלת איפה היו כל הפילוסופים, וזה לא רק הפילוסופים, זה אנשי האקדמיה. והשתמשתי במאמר שפרסמתי במרץ האחרון, על קריסת הביואתיקה הליברלית, שזו הייתה תגובה לתגובה לתגובה לתגובה, כי זה התחיל במאמר של פרופסור נדב דוידוביץ' ודוקטור חגי בועז, על הפרדיגמה החדשה בביואתיקה של בריאות הציבור, שמבוססת על סולידריות וערבות הדדית, ולא על הערכים של הביואתיקה הליברלית כנדבך נוסף. אז שלחתי תגובה ואמרתי, תגידו, מה זה נדבך נוסף? ביטלתם את הביואתיקה הליברלית. אז הם ענו לי, הם ענו לי באותו גיליון, זה היה ב-21, ובמרץ 22 עניתי אליהם יחד עם דנה אבי יצחק, וכבר לא קיבלתי תשובה. עכשיו, זה אנשים לא ישרים אינטלקטואלית. הם יודעים שיש בעיה עם הביואתיקה, והם לא עושים עם זה כלום. עכשיו, לגבי האינטלקטואלים האחרים, ותשמע, התו הירוק הוא חל באוניברסיטאות, והיה קונצנזוס. לא הייתה מחאה של סטודנטים או של סגל נגד העניין הזה, והגשתי בזמנו עם חברת כנסת עירית ינקוביץ', שהייתי החתום הראשון מבין 80 חתומים ועוד 800 מצטרפים, על עתירה נגד התו הירוק באוניברסיטאות, בהשכלה הגבוהה. והעתירה נדחתה כי הם הודיעו שהם מבטלים את התו הירוק לקראת הבחירות, ושוב חידשו אותו אחריו. ואנחנו כבר הבנו מה זה הבג"ץ, הבג"ץ לא מגן על זכויות אדם. כל השמאלנים בינינו, תדעו לכם שזה פיקציה, לא בנושא הקנאביס ולא בנושא שום היבט אחר שכולל ריב עם מומחים, בטח לא של משרד הבריאות. זה כמו שאתה אומר, ואני חושב שבצדק, על שלטון המומחים שהם מטילים אימה, ואתה יודע, גם המומחים, בעצם אחת הבעיות, במדע אתה יודע שאפשר להפריך את מה שאתה אומר, זאת אומרת, בפירוש יכול לבוא מישהו ולהגיד, סליחה, מה שמצאת זה משהו אחר, זו תופעה אחרת. בדיוק, פילוסוף המדע, אולי החשוב ביותר, קרל פופר, קבע שמדע, תיאוריה מדעית, היא תיאוריה שניתנת להפרחה. ואז אם אתה יכול לחשוב על ניסוי שמפריך את התיאוריה ולא הצלחת, אז היא תיאוריה מדעית טובה, מכיוון שהיא עמדה בפני ניסיונות ההפרחה, והיא עדיין תהיה טובה, בין אם היא תמשיך לעמוד בפני ניסיונות נוספים, ובין אם בסוף היא תופרח, מכיוון שזו תיאוריה מדעית, יש לה תנאי הפרחה. לבריאות הציבור אין תנאי הפרחה. לא רק שאין תנאי הפרחה, הם מתנגדים לרעיון שאפשר לנהל דיון. ומההיבט הזה,
בגדול, כל הפרופסורים, אני מדבר בהכללה, לא יודע כל הפרופסורים, רבים מהפרופסורים באוניברסיטאות התעלמו מזה. הם לקחו את הרעיון של שלטון המומחים, ואפילו חמור מכך, באוניברסיטה העברית היו כמה פרופסורים, שאחד מהם רקטור האוניברסיטה לשעבר, ברק מדינה, ופרופסורים מפילוסופיה, שפרסמו חוות דעת בתחילת התו הירוק, שמצדיק את התו הירוק ומעגן את עצמו, ומעגן את הטיעון בקבלת הטענות המקוריות של משרד הבריאות, שאנחנו יודעים היום שהיו מופרכות, של 95% יעילות ומניעת הדבקה וכל הדברים האלה, וזה מופיע במסמך שלהם. פרסמו את זה כמאמר גם, קודם כנייר עמדה ואחר כך כמאמר, והם עוד לא פרסמו התנצלות. וכאשר ניסיתי לעורר איזשהו דיון בפורום של סגל בכיר בהשכלה הגבוהה, תקפו אותי בתור הזוי, ואחד הפרופסורים, מישהו מרפואה בעברית, אפילו אמר, לא רוצה לראות מישהו לא מחוסן או בלי מסכה, לי יש מחלות רקע, לא מוכן לראות בשיעור שלי, לא מוכן לראות בקמפוס. ולא היה, ובודדים הסתייגו, והבודדים האלה, למעט אחד או שניים, שלחו לי מיילים אישיים, הם חששו להזדהות ברשימת התפוצה הארצית. וזה סתימת פיות. וסתימת הפיות הזו חמורה במיוחד אצלי, מכיוון שקבעתי היום, בסוף החודש, פגישה עם נשיא אוניברסיטת תל אביב, בגין הימשכות שכבר יותר משנה של הליכי פיטורים חלקיים, הורדה לחצי משרה, ואובדן הקביעות שלי, בנימוק שלכאורה הטפתי את דעותיי, בקורס ביואתיקה בעידן הקורונה. קורס מעורבות חברתית שזכה לשבחי הסטודנטים והסטודנטיות. וכולל הלנת שכר בנסיבות מחמירות, עכשיו, יש לי סיפור ארוך עם אוניברסיטת תל אביב של הפרות של החופש האקדמי, כולל ביטול כנס על קנאביס רפואי, ובפברואר 2020, רגע לפני הקורונה, ביטול כנס על רגישות לקרינה, וישבו אותו לאמונה תפלה של אנשים שחוששים לגור בקומה 13 במגדל רב קומות. זה הרמה של המדע כיום. אם המומחים אומרים שטויות, הם לא צריכים להבין נימוקים נוספים. וההתמחות שלי זה לעשות ניתוח מדעי ביואתי, כולל של תהליכי קבלת ההחלטות, וקודם לראות, תגידו, יש פה מדע? לפני שאנחנו מגיעים לביואתיקה, אבל כשמגיעים לביואתיקה, תרשה לי להפוך את הסדר. לדעתי אין חשוב יותר מאתיקה. עכשיו, זה כשאמרתי פעם לאיזה פרופסור, אמר, כל אחד חושב שהקורס שלו הכי חשוב. אחזור על מה שאמרתי. אין יותר חשוב מביואתיקה מסיבה פשוטה. אנחנו רוצים שלמדע יהיה שיקול דעת. ושיקול דעת, אנחנו יודעים כבר מפרק א' בראשית, שדעת זה הבחנה בין טוב ורע. על פי עץ הדעת טוב ורע, והבחנה בין טוב ורע קודם כל ובחרת בחיים. עכשיו אתה לוקח קריטריונים כאלה שעבדו לא רע במשך אלפי שנים, והקריטריונים האלה בטלים במדע החדש. ואז אדם צריך לשאול את עצמו, מה פשר הדבר הזה? האם יכול להיות שהמדע כיום יותר חכם מהמקורות שלנו, כדי לדלג על הקטע של הביואתיקה, של האתיקה. עכשיו, ברגע שמוותרים על הקטע של האתיקה, אין לך ביקורת על הסמכות. כי הסמכות הרי קיבלה כבר את הזכות לקבוע את האמת. ואז הם קובעים את האמת, ואתה לא יכול לבוא להם לכאורה, אפילו בביקורת, מתוך האתיקה. והם, עכשיו, חוסר הסובלנות הקיצוני לביקורת, וכולנו חווינו את זה, הוא מאפיין של המדע הזה, הוא לא מקרי. זה לא שבתחילת הקורונה היה לנו
בעלה, אתה יודע, היו מתייעצים עם אנשים כמוני שלא נבהלים בקלות, זה לא היה קורה, אבל לא התייעצו עם אנשים כמוני, הייתה לנו בעלה, אנחנו יודעים שהוועדה הייתה טופ דאון, היה לנו ראש ממשלה שניבא 10,000 נפטרים בתוך חודשיים עד סוף אפריל, ולקח עד היום בשביל להגיע ל10,000 וקצת, ואנחנו יודעים שהם ספרו באופן יצירתי, כולל עם קורונה ולא בגלל קורונה, ולא ניכנס יותר לפרטים, הדברים כבר ידועים. אז אנחנו מדברים על משהו ששיקול הדעת בראשיתו לא היה נכון מכל מיני בחינות, ואנחנו יודעים אפילו שבאמת המבחן של מדע הוא גם היכולת לספק תחזיות. כל התחזיות שלהם כשלו. בין אם אנחנו מדברים על המסוכנות של הקורונה, ובין אם אנחנו מדברים על האפקטיביות של החיסונים. כן, אם נתנו 4 חיסונים תוך שנה, זה אומר שזה לא מה שהם דיברו עליו בהתחלה. אז אם אנחנו נסכם, דוקטור דניאל מישורי, מה שאתה אומר, וזאת בעצם, זה המסר המרכזי, שחיסלו את הביואתיקה הליברלית, ומה שאתה אומר, בואו נחזיר, או נחדיר את זה, או נפיץ את עקרונות האתיקה, כי זה בדיוק מה שלא ידעו לעשות במלחמת העולם השנייה, וכל הסיפור של נירנברג והלסינקי היה להחזיר או לתת כללים של אתיקה, בואו נעשה את זה, כדי שלא נגיע לבנליות של הרוע ולא נגיע לדברים כאלה. היו אנשים שדיברו על זה, וצריך להחזיר את זה לשיח המרכזי, לא לשיח צדדי ושולי. ברור, ותרשה לי להגיד עוד 2 נקודות נוספות. המאמר שלנו לא במקרה עסק בילדים צעירים. חברה, בדרך כלל, תיקח כל חברה, לפני החברה שלנו היום, מגינים על הילדים. הילדים זה הכי חשוב. עד כדי כך חשוב שאתה משתדל לא לסכן אותם בשום דבר. פה הפכנו חברה שבשם בריאות הציבור מקריבה למולך הסטטיסטי מבוגרים וילדים. המולך הסטטיסטי מכיוון שלא יודע כמה באמת נפגעו מהזריקות. אין לנו כיום, יש רק הערכות. ברור שהיו רבים. ברור שהם כללו צעירים, כולל מהניסיון המשפחתי שלי. ואז אנחנו מדברים על חברה שירדה מהפסים. ממש. וירדה מהפסים בהנהגת גילדת הרופאים ואנשי המדע, מכיוון וראינו גם איך זה קורה, בשלב מסוים אנשים אמרו, כן, מי שלא הסכים עם הנרטיב המרכזי הוא אחד שלא מאמין במדע, ומי שהולך לפי הנרטיב המרכזי הוא מאמין במדע. הרעיון הזה של אמונה במדע מביא אותנו למחוזות שהם לא מדע, הם מדענות, הם סיינטיזם, זה תנועה מאוד דתית, זה לא מדע, מכיוון שאי אפשר להתווכח איתם בצורה מדעית. זה היבט אחד. עכשיו תרשה לי לחלוק איזשהו היבט אישי כאן. אמא שלי ילידת גרמניה, 31. זאת אומרת, היא הספיקה בגרמניה לראות את בית כנסת נשרף בליל הבדולח, ולראות גסטאפו באים לעצור את אבא שלה, ובסוף המשפחה הגרעינית הצליחה לברוח, ומי שנשאר נספה. אבל אחד הסוגיות הכי כואבות משפחתית, זה שכבר ב-1934 התאבד הדוד שלה. כן, זה אומר שהייתה קטנה, היא בקושי זוכרת אותו, שהוא התאבד בגלל שהוציאו יהודים ממערכות החברה. עכשיו תחשוב איך אנשים כמוני עברו את התו הירוק. עם אאוטקאסטינג, עם אנשים שהעריכו אותי מאוד ולא היו מוכנים לדבר איתי, עם אלימות שהיא ברובה הייתה מילולית ומערכתית, אבל היא גם הגיעה לא איתי ליותר מכך, אימתו אנשים אחד עם השני, זרעו פירוד ומחלוקת על שטויות. עכשיו נמשיך את הנקודה האישית. תראה, חיסנתי את 2 בנותיי בכל החיסונים המומלצים על ידי משרד הבריאות.
הקטנה בדיעבד יכול להיות שהיו לו סימפטומים של פגיעה מחיסון שעברו מינקות עד כיתה א', לא ניכנס לפרטים. אמר יכול להיות, מכיוון שהדבר היחידי שברור לי, שכשהופיעו סימפטומים האלה שמקבילים לדברים שמדווחים בגין פגיעות מחיסונים, כמו למשל אסתמה תינוקות, שטפו טפו טפו עברה, אז אף אחד במערכת, לא טיפת חלב, לא קופת חולים, לא מיון תינוקות שהיינו מגיעים, לא אמר לנו לבדוק את זה. אז זה עדיין לא יכול להגיד חיובי, אבל אני יודע שהמערכת לא מבררת. בעצמי, הזריקה האחרונה שקיבלתי הייתה בסוף 15, שהייתה לי איזה תאונת אופניים קלה ושפשוף מהכביש, ואמרו לי, קח טטנוס, לקחתי. בתחילת 2019 סטודנט כותב עליי, מתנגד חיסונים, בגלל שהכנסתי סוגיה של פארמה וחיסונים במסגרת קורס באתיקה עסקית, וזה הספיק לדקן ניהול דאז בשביל להגיד שהוא לא רוצה שאני אלמד שם יותר. אחרי שלימדתי שם 6 שנים ברציפות, והפסקתי כשקיבלתי את התקן בלימודי הסביבה, ואחר כך רצו לבחון איזשהו הסדר שבו אני מלמד גם שם איזה קורס או 2. זה רדיפה. זה רדיפה עם תוויות. עכשיו, רשימת מתנגדי החיסונים, כפי שאנחנו יודעים, התרחבה מאוד, מכיוון שעל פי ההגדרה במילון מריאם ובסטר, שזה במסגרת המאמר שפרסמתי על התגובה לתגובה לתגובה, בתחום ועל הביואתיקה החדשה של בריאות הציבור, ההגדרה אומרת שמתנגד חיסונים הוא מי שמתנגד לכל החיסונים, או לחיסון ספציפי, או לחובת חיסונים כולל לחיסון ספציפי. זאת אומרת, אם אדם לקח 3 חיסונים, 3 זריקות ראשונות של התכשיר הניסיוני, כן, מיץ פייזר, כפי שיש כאלה שבחנים אותו, ולא רוצה את הרביעי, אם הוא לא רוצה את הרביעי, הרי הוא גם לא רוצה שיכפו את זה עליו, נכון? הוא הפך למתנגד חיסונים באותו רגע, ואז מה שקורה זה דיסוננס קוגניטיבי, מכיוון שרוב הציבור בישראל כיום הוא מתנגדי חיסונים מהסוג הזה, שהם, אתה יודע, אנשים כמוני, שלא עלו על דעתם לפקפק במדע הזה, שיש שם בעיות, שאפילו שלא כמוני, האמינו לאנשי בריאות הציבור, לקחו פעם ראשונה, לקחו פעם שנייה, לקחו פעם שלישית, האמינו במדע ובמומחים, ועכשיו שהספיק להם, תשמע, אנשים גם מרגישים לא טוב, חודשים, וזה מצב עוד טוב עבור חלק מהם, פציאליס, כל מיני דברים כאלה, לך תדע. ואליהם מתנחסים כמתנגדי חיסונים, ומהם בוא שוללים... אני אגיד לך, אתה הזכרת את הנושא של מה שקרה בשואה, ובעצם יש הרבה תגיות, מתייגים אנשים, וזה חלק מהמאבק, וחלק מהעניין של פיצול, זאת אומרת, איך אתה מייצר פיצול, אתה אומר, אתה מתנגד חיסונים, אתה מתנגד, זאת דרך לעשות הפרד ומשול, הרומאים היו מומחים בדברים האלה, ולא אנחנו. מה אני אגיד לך, דוקטור דניאל מישור? עוד משפט אחד, כן. עוד משפט אחד שהוא חשוב. אמרתי שההתמחות שלי הייתה ניתוח מחלוקות, למדתי ממי שהיה מספר 1 בעולם, בינלאומי, פרופסור מרסלו דסקל, זיכרונו לברכה, שהיה גם דקן מדעי הרוח, ואדם מדהים. בקיצור, חקר מחלוקות הוא המתודולוגיה המקורית של התלמוד. מכיוון שבתלמוד אנחנו מקבלים ויכוח, ושני הצדדים, אחר כך הוויכוח מופיע לנו במקורות, ומקבלים פרשנות על הוויכוח, מכיוון שהוויכוח הוא חשוב ולא התשובה. ועוד מושג שחשוב לי זה האיפכא מסתברא, שאחרי מלחמת יום הכיפורים הכניסו יחידה כזאת לאמן, בגלל הקונספציה. עכשיו אנחנו כבר, זו השנה השלישית, חיים במסגרת הקונספציה של בריאות הציבור, ומי שחושב שזה נגמר, אז נזכיר להם שמצב החירום הוא עד 2023, ולא בטוח שיגמר. ואם ייגמר ב-2023, יכול להיות שמיד יטילו עלינו מצב חירום,
משיקולי אקלים, כי גם על זה הם כבר מדברים, או פנדמיה חדשה, באבעבועות הקוף או העכבר. וחיוני לעשות רפורמה במדע ובמערכת האקדמית, ולהכניס איפכא מסתברא בכל הרמות. כל הרמות זה כולל לא רק תיאוריות מדעיות שרוצים לכפות אותם על הציבור, אלא גם נגיד כאשר אדם עובר במערכת ועדות המינויים, בשביל להחליט האם נותנים לו קביעות, האם מקדמים אותו לפרופסור, וזה מערכת מעין שיפוטית, שעברתי בתוך המערכת הזאת כבר 3 פעמים, כמו חומר ניגוד, אני מבין, כן, הבנתי איך היא פועלת. אין סנגור, יש רק קטגור. הפורום עצמו הוא יסמנים, שזה כמו הצט"ם אצלנו, ולכן הקונצנזוס. הם מאשרים את מה שהסמכות אמרה. אין אף אחד שאומר רגע אבל, כאשר הרגע אבל כולל עובדות מדעיות או לא משנה, עובדות ידועות, כמו אתה יודע, דיברו עליי באופן אישי, סיבוב אחרי סיבוב בוועדות המינויים, ומדעי הרוח לא רצו אותו. מדעי הרוח לא רצו אותו, אז כנראה הוא לא שווה, נשאיר לו חצי משרה בלימודי הסביבה. אבל זה לא נכון, מכיוון ש5 שנים כבר מלמד במכון כהן להיסטוריה ופילוסופיה של המדע, אגב, סמינר במחלקות בביואתיקה של בריאות הציבור, והם במדעי הרוח. ולכן אומרים בישיבה של ועדת מינויים משהו שהוא לא נכון לחלוטין, נתתי רק דוגמה אחת, ואף אחד לא מתקן, ואחר כך שולחים מכתב, אומרים סליחה, אבל זה לא נכון, ואין שינוי, מכיוון שהדיון נראה כמו בצט"ם אצלנו וכמו ב-FDA. זה קונצנזוס, שזה אומר שאין דעת עצמאית למשתתפים, אלא יש קבלת עול סמכות. והסמכות אגב, במקרה של הרפואה, אנחנו יכולים לאתר את קווי הכוח שלה. זה הארגונים הפרופסיונליים העיקריים בארצות הברית, כמו לא רק הרגולטורים כמו ה-FDA, ה-CDC, ה-NHA, לא משנה, אלא גם הגופים הפרופסיונליים כמו ה-AMA, איגוד הרופאים האמריקאי, וה-ADA, איגוד רופאי השיניים האמריקאי, וכיוצא באלה, וגופים ומעדות במסגרת ארגון הבריאות העולמי, ואסיים פה. ועוד לא פגשתי אדם בתחום בריאות הציבור בישראל, שמוכן להתווכח עם הקונצנזוס להבדיל עם הפרטים, וזה תהיה הנקודה האחרונה שלי, מכיוון שאנשי בריאות הציבור אצלנו, במיוחד איגוד רופאי בריאות הציבור, שלדעתי בגד בשליחותו, למרות שבראשו עומדים אנשים שעד לקורונה ראיתי אותם כטובים ביותר, הם התנגדו לפרטים כמו איכוני שב"כ למבודדים ומאומתים. הם לא התנגדו לעצם ההשעיה של זכויות הפרט, הם לא התנגדו לכל ההגדרות הבסיסיות של המדיניות ושל האתיקה. וכאן אנחנו נמצאים במקבילה של מה שאחרי מלחמת העולם השנייה, ביחס לשנות ה-30 באירופה, לא 40, כינו בגידת האינטלקטואלים. ושאלת אותי על הפילוסופים, תשמע, התאכזבתי מהם מאוד. אסא כשר לא היה לי איתו שום תקשורת, מאז שלקחתי איתו 2 קורסים, אחד בתואר ראשון, אחד בתואר שני. תואר שני זה לפני 30 שנה, זה 92. עברו 30 שנה. זה לא בן אדם שהיה לי איתו שיתופי פעולה, שלמדתי אצלו, ואתה יודע שהמנחה שלי או משהו כזה. זה הבן אדם היחידי, מבין הבכירים ביותר, כן, נקווה שיש עוד כמה בכירים פחות, ואפילו ידועים לי כאלה, שחוששים להתבטא, שעז לשים את יוקרתו הציבורית והמדעית, יוקרתו הציבורית, כן, והאינטלקטואלית, במקום הזה של אתם לא בסדר, זה לא בסדר לשלול זכויות מבני אדם. עכשיו, עוד משפט אחרון לסיום, בחייך, תשמע, יש לי פוסט טראומה. הפעם הראשונה שנכנסתי לאוטובוס מתחילת הקורונה היה לפני כמה שבועות, שהייתי צריך לחזור
ביום שישי מתל אביב לפרדס חנה ואין רכבות. ככה ויתרתי על האוטובוסים בכלל כדי לא להיכנס לקונפליקטים של מסכות ודברים כאלה. לא נכנסתי עד ביטול התו הירוק, לא נכנסתי לסופרמרקטים. מעטת, כן, כמובן, לא בתי קפה, לא אירועי תרבות, אלא אם כן הם היו בחוץ, ואירועי תרבות שהיו בחוץ זה אנשים כמוני, זה לא התרבות הממוסדת שהיא הייתה בתו הירוק. זה טראומה, והרי חוויתי את הטראומה במקום יחסית קל, מכיוון שכבר הייתי מוכן מדעית ואינטלקטואלית, כי חלק מהדברים כבר פענחתי קודם במסגרת המחקרים שלי, פורסמו קודם. הדברים הכי חשובים במחקרים שלי זה לא איפה הם פורסמו, אפרופו האימפקט פקטור שמודדים ערך של מאמר באקדמיה. התאריך הוא הכי חשוב, נראה אתכם מדברים עם התאריך, הניתוח נכון או לא נכון. אז עברתי את זה יחסית קל, וגם אתה יודע, לא פיטרו אותי כי רוב הזמן היה בזום, אבל כולנו חברה בטראומה, ועד שלא תהיה כאן ועדת אמת ופיוס, אתה יודע, יש הרבה אנשים שמדברים על משפט, יכול להיות שיש מקום גם למשפט, אבל זה קודם כל ועדת האמת והפיוס, כמו שעשו בדרום אפריקה אחרי משטר האפרטהייד. אתה חייב למלל את האמת, ושהם יגידו אנחנו מתנצלים, טעינו, לא חשבנו, שמחנו על אחרים, לא משנה מה היו התירוצים שלהם, אבל בלי זה אנחנו נהיה חברה שהיא מפוצלת, וחברה מפוצלת לא יכולה לשרוד כאן. זה עניין של ביטחון לאומי. הקורונה אימה על הביטחון הלאומי שלנו, מכיוון שהיא יצרה פיצול דמיוני שאף אחד לא היה יכול להעלות על הדעת לפני 2018, שזה בעלת החצבת, ואז פעם ראשונה שעשו התקפה על מתנגדי החיסונים ממש, ואז נכנסתי לדיון. לפני 2018 אתה אי פעם סיווגת אנשים שהכרת בתור מתנגדי חיסונים או מאמינים במדע? מאיפה השטויות האלה? צריך לדחות את זה, זה קטגוריות לא נכונות, הן לא קטגוריות מדעיות, הן קטגוריות אנטי מדעיות אפילו, וצריך לוותר על זה. ומה שאני מצפה מממשל מדינת ישראל, שהוא יהיה הראשון שיגיד שאנשי הממשל שלנו לא משתמשים במושג הזה בשביל לתאר אזרחים. דוקטור דניאל מישורי, למדנו המון מהשיחה הזאת. תודה רבה לך. תודה רבה לך. המון תודות. והמאמר, בקרוב אגב יצא איזשהו מאמר מקדים בעברית קצר, בזמן אמת, של יפה שירז ושותפיה, ושם יהיה קישור, ויכול להיות שאני כבר אשים קישור, זה אוטוטו עולה לאינטרנט, ואפשר יהיה למצוא את זה. תרשה לי רק לא יכול לשתף פה, רציתי שיראו איך המאמר נראה. בסדר. זה לא חשוב. אז רק אקרא את השם של המאמר, ברשותך, שזה חשוב. Vaccinating young children with mRNA and Corona Orthodox Consensus. הקונצנזוס האורתודוקסי של הקורונה, בראשי תיבות קוק, 2 נקודות, Israeli Perspectives, Scientific and Bioethical Criticism. וזה התפרסם ב-Social Ethics Society Journal of Applied Philosophy, ב1 לספטמבר האחרון, וזה 66 עמודים וזה מומלץ.